שלום לכולם, בסרטון הזה אני אסביר על תהליך שביצעתי במסגרת המטרה שלי, בה השתמשתי בלמידת רגרסיה. אני אעבור על כל השלבים שביצעתי, כולל הסבר של הקוד שהעליתי לפרויקט הכיתה והצגת התוצאות שהתקבלו. השלב הראשון הוא הנדסת תכונות. כאן יצרתי תכונות חדשות, שיניתי תכונות קיימות כדי לשפר את היכולת של המודל לזהות דפוסים בנתונים. לדוגמה, הוספתי תכונות פולינומיאליות מדרגה שנייה כדי לתפוס קשרים לא לינאריים בין התכונות למשתנה המטרה. בנוסף, ביצעתי סטנדרטיזציה של התכונות באמצעות סטנדרט סקיילר כדי לוודא שהמודל יתפקד בצורה אופטימלית, במיוחד כאשר משתמשים במודלים שמושפעים מהסקאלה של התכונות כמו ריץ' רגרשן. בשלב השני ביצעתי כוונון הייפר פרמטרס בבחירת המודל. השתמשתי במספר מודלים כולל רגרסיה לינארית, רגרסיית רנדום פורסט קלאסיפייר, ריץ' רגרשן ורגרסיה לוגיסטית. לאחר מכן השתמשתי בשיטת גריד סרצ' כדי למצוא את ההייפר פרמטר הטובים ביותר עבור כל מודל. עבור מודל ריץ' מצאתי שהערך הטוב ביותר עבור האלפא הוא 10, מה שעוזר למודל להימנע מאוברפיטינג. בשלב השלישי אימנתי מחדש את המודל. לאחר שמצאתי את ההייפר פרמטר הטובים ביותר, ביצעתי אימון מחדש של המודל עם כל סט הנתונים של האימון. זה מבטיח שהמודל משתמש בכל המידע הזמין כדי ללמוד את הדפוסים בצורה המדויקת ביותר. שלב רביעי זה שלב של חיזוי והערכת המודל לסט הבדיקה. בשלב זה, אחרי בעצם אימון המודל, חיזיתי על סט הבדיקה כדי לבדוק את היכולת של המודל להתמודד עם נתונים שלא ראה לפני כן. התוצאות שהתקבלו הן שגיאת הריבועים הממוצעת MSE על סט האימון 2505.37, שגיאת ריבועים ממוצעת על סט הבדיקה 3108.57, ערך ה-R בריבוע על סט האימון 0.53 ועל סט הבדיקה ערך ה-R בריבוע הוא 0.49. הערכים האלו מראים שהמודל מצליח להסביר כ-53% מהשונות בנתוני האימון ו-49% מהשונות בנתוני הבדיקה. לסיכום, המודל שנבחר, ריץ' רגרשן, התגלה כבחירה הטובה ביותר בתהליך בחירת המודל והכוונון ההייפר פרמטרים. תוצאות מראות שהמודל מצליח להסביר חלק משמעותי מהשונות בנתונים גם על סט האימון וגם על סט הבדיקה. את כל הקוד שהשתמשתי בו ניתן למצוא גם בפרויקט הכיתה שציירתי בקישור. תודה רבה.